שלום לכולם וברוכים השבים לעוד פרק של זבל של ביקורת. היום הפרק הוא על ג'פניקה. אז אני יובל. אני קאי. ואני אייל. הפעם אייל כאן איתנו. כן, סוף סוף. טוב, אני לא מדבר איתך פוטטו. אוקיי, אז עובדות על כל אחד לתחילת הפרק? כן, מי רוצה להתחיל? אני אתחיל. קדימה, go ahead. אנחנו עושים היום פרק על ג'פניקה, אבל אני לא אוהב סושי. ואני אוהב קפה. לי יש 11 מסכים עכשיו בחדר. אז בוא נתחיל בביקורות. מי רוצה להתחיל? קדימה. קאי, נראה לי שאתה תתחיל. אני אתחיל? יאללה. אוקיי. האוכל טעים אם כי יש עוד מה לשפר. השירות היה טוב עד שהופתעתי כשאחת המנות הגיעה קרה. הם אמרו שאפשר רק לחמם במיקרו. שאר הדברים מסביב גם טובים, אבל המקום לא מצטיין בשום דבר. יש שפע של חנייה. יש לו הרבה שגיאות כתיב שהיא כל כך הרבה שאני לא יכול פשוט להגיד אותם. באמת? וזה ייקח יותר מדי זמן. אוקיי, אני ישני. האוכל היה טעים, אבל ברקע ללא הפסקה פרסומות מהרדיו ומוזיקה מזרחית. ממש, אבל ממש לא נעים. לשמוע 10 פרסומות ורק שיר מזרחי בין לבין נתן אווירה לא מתאימה למקום. אוקיי, קודם כל, איך שיר מזרחי כן יתאים למקום? מתי שיר אזרחי מתאים למשהו? לא יודע. אתם רוצים שיר ג'פני? נינה נינה ני, מה אתם רוצים? כן. אייל תורך. אוקיי, יש לי ביקורת, היא מאוד מוזרה, אבל היא נכתבה לפני 4 שבועות, שזה די... איך קוראים לזה? חדש. הביקורת היא כזאת: ישבתי אצל איתמר, עושה עבודה נפלאה. וזה איתמר ולא עושה עבודה נפלאה. אייל עכשיו נפל מהכיסא. אייל עכשיו נפל מהכיסא. אני מתנדנד כל הפרק ונפלתי מהכיסא ואני לא לומד, אני ממשיך להתנדנד. יאללה, קאי, go ahead. ביקורת של אליהו, 5 כוכבים. ג'פניקה ראש העין, אצלנו זה בית. מגיעים פעם בשבוע לפחות. בלי קשר, עמית המלצר גבר על חלל שספג איתנו את הטילים של חמנאי, יימח שמו. ניתן לו שירות מכל הלב. וואו. מי מדבר ככה? מה זה יימח שמו? רגע, מי המלצר שלו עכשיו? זה עמית. עמית. אז לי יש כאן מלצרית אחרת. יש לי מלצרית, היא נקראת זיו. גם מראש העין? לא, מנתניה. אז זה הגיוני? זיו מנתניה. זיו. זיו המלצרית הכי טובה בסניפ. נשבעת. באמא שלי. באמא שלי. והשם שלו זה פאני ולוגס. מדהים. אוקיי, רגע, אבל תורי. לא סיימתי. אייל התחיל לדבר לפני שאני סיימתי לדבר. יש תגובות בעלים? לא, לצערי אין, אבל הוא אמר יימח שמו. מי מדבר ככה? מה, אנחנו בטקס בכיתה ו'? אני לא יודע. נכון. יכול להיות. יכול להיות שזה היה חלק מטקס. יש. יימח שמו. כן. אוקיי, יובל, עכשיו תורך. אוקיי, תודה רבה. מבקרת בסניף פתח תקווה התייחסה לגודל המנות. סלט האצות קטנטן, שזה היה אפילו מצחיק לקרוא לזה סלט. היו 3 אטריות עם 3 אצות. זה, קודם כל, אם זה היה קורה, לא הייתה מסעדה עכשיו. 3 אצות ו3 אטריות? מה זה? ורק שתדעי, זה הרבה בשביל נמלים. יש אנשים רעבים בעולם, אל תסיים את הצלחת. אני לא יודעת איזה אורך המקסימלי לאטריה. כאילו, אטריה יכולה להיות איזה באורך ענקי. כן. אטריה 3 מטר. איזה אטריה? נכון. איזה סוג? כן. אני מניח אטריית אורז. אולי אטריית פלסטיק. אטריית פלסטיק הכי ארוכה בעולם. כן, מה? יש לך 3 מהם. זה שווה יותר מסלט. אצות אני מבין, זה לא כזה טעים לדעתי.
מי יאכל חלצות? וגם בואי תגזימי 3. אז אני אוכל? כן. מי מגזים 3? מה זה 3? הוא גם נתן פה מאוד ספציפי, הוא לא נכון, נתן אחד, הוא לא נתן אני מסכים שזה שנותנים לך, שאת מזמינה מנה ונותנים לך 3 שטריות ו3 הצעות, זה לא משהו נורמלי וצריך לטפל בזה, אבל... אבל לא, זה לא נשמע לי הגיוני באמת. זה לא משהו שבאמת קרה. כן, זה לא הגיוני. לא נראה כמו משהו שבאמת קרה. היא טיפה הגזימה. מי עכשיו? יאללה קאי? מי שרוצה. אני? אוקיי. נועה, כוכב 1. אנשים, אל תזמינו מהם, היא לא שווה את הזמן, לא את הכסף שלכם. אין פה יחסי מסחר של משלם ומקבל שירות תרומה למחיר, הם יגזלו לכם את הכסף. אין הבדל ביניהם ולבין קייס שכייס אתכם ברחוב. הם אחד על אחד, זה אותו דבר. הם יגזלו מכם את הזמן. אתם תצטרכו לחכות יותר משעתיים לאכול. המנות שתקבלו יהיו קטנות ביותר, בצורה מגוחכת. תביאו זכוכית מגדלת כדי לראות את המנה. על זה אתם משלמים כסף על הגזלה הזאת. אחרי הגזלה הזאת אתם תלכו להזמין מנת שווארמה כדי לסבוע. כאילו לא שילמתם מכספכם לפני. ומעבר לגזלה על הזמן, הכסף היקר שלכם על האוכל עצמו, הזמנתי הזמנה עצמה, ואתם תשלמו סתם, כי אתם תשלמו על 8 רולים, אתם תקבלו בכלל 7, אתם תשלמו על מחיר רול עם דג, ואתם בסוף לא תקבלו דג או ממש מעט ממנו באופן קיצוני. באמת שזה לא משהו שווה את זה בכלל. לא בטעם, לא בבקשות של ההזמנה ולא בכלום. לכו לסוהו, תזמינו ותפנקו ותהנו כמו שצריך, והכסף שלכם יקבל תרומה למחיר כמו שצריך, או לכו תקנו מנה שווארמה ותסבעו. אני לא מבין, אין לה חיים שהיא כותבת כזה דבר ארוך. אז עזוב אין לה חיים, זה רשימת רצח. היא גם עושה פרסומת לעסק שלה וגם מתכננת לרצוח את הבעלים שלה. זה נשמע כאילו היא עלתה פשוט על הבר והתחילה לצרוח שם או משהו. אני לא מתנגד שזה לא מה שקרה, פשוט מישהו הכתיב את זה. כן. ושם שם יומני 4. וגם היא כל הזמן משתמשת בסלנגים. את הכסף שלכם, תשלמו, כל מיני... אם אתם שקייס... זה ביקורת מתורגמת גם. לא, זה לא מתורגם. לא, זה פשוט הגוגל שלי באנגלית. מטומטם. כן, מטומטם! אוקיי, אייל, נראה לי. תורי? כן. יאללה, אוקיי. יש לי ביקורת שוב קצרה, ושוב על המלצרים. היה אחלה הראל. הראל הפך את החוויה לתענוג. ומנות מומלצות. מיסו סופ. אוקיי, זה לא... לצערי, ליאון... פד סי. ליאון אין עוד ביקורות, כי זה מחק לי הכל. הכל זה מחק. זה מחק הכל, אני לא מאמין. היה לי איזה 5, אבל זה מחק, אני לא יכול. באמת, אתם לא מבינים, השקענו כל כך הרבה וזה מחק. כן, מה? מזל שהם מצילים אותי, באמת. הפרק ניצל. אוקיי, אז יש לי פה ביקורת של דביר. ביקורת כוכב 1. ביקורת חד משמעית. ביקורת כזו. היא שתבינו. לא כשר. זה כל הביקורת. לא הגעת למקום הנכון. אם אתה שומר כשרות, אתה לא בודק את זה לפני? כן. למה שתבוא לשם ותבין. זה לא כשר. אכלתי. לא נורא. לא כשר. אגב, מי שמצונן, תכתבו לנו בתגובות. אנחנו רוצים לראות כמה אנשים מצוננים מתוך כל מי ששומע את הפרק. אני מצונן. גם אני. אני לא. יפה, קאי, כל הכבוד. אנחנו גאים בך. אייל... שוב אני? כן, שוב אתה. יאללה.
עוד ביקורת מלצרים. יש גם מלצרים מעולים. הייתה חוויה טובה והאוכל טעים ומפתיע. איתמר על הבר היה מקסים ואדיב. איתמר על הבר. כל הכבוד, איתמר. איתמר על הבר היה מקסים ואדיב. ולי יש ביקורת... איתמר על הבר נקודה, היה מקסים ואדיב. מדהים. יש לי ביקורת של צופיה, 5 כוכבים. מקום נעים, אוכל נקי וטעים. מה? עם מברשת הם ניקו אותו, עם הגבון. מה? כן, אני לא יודע מה זה היה באמת. היא אכלה סושי וקצת אלכוג'ל. מאיפה היא הביאה את זה באמת? אני לא מבין. זה הזוי, זה פשוט הזוי. אוקיי, מי רוצה להיות עכשיו? נראה לי שאני אלך. יאללה, קדימה. יש לי ביקורת של every gay. יוטיוב, אל תחסמו אותנו. מצטערים למי ש... זה פשוט היה זה רנדומלי. לא אנחנו, מצטער אלעד. אנחנו לא הומופונים, זה לא אנחנו. זה אלעד. זה אלעד. הזמנתי סושי טונה ספייסי. קיבלתי אורז עם בטטה. שאריות של טונה שנדבקת לשיניים. הזמנו הרבה דברים, אבל לטעמי לא ממש טעים. הרבה שנים לא הזמנו מכאן, ולא נזמין עוד 10 שנים. מה? הוא התחיל בשיר, סיים בהכרזה. אוקיי, עכשיו ביקורת אחרונה שלי. אוקיי. יש עוד כמה. ונראה לי, יאלי יעשה את שלו וקאי את שלו, ונעשה את העובדות של סוף הפרק. כן. כן, ככה נעשה את זה. בוא נראה. ביקורת של ירדן, לפני שבועיים, 5 כוכבים. אוי, חדש. שירות נהדר ואוכל מהסרטים. הייתי צריך להתגלגל לרכב, אבל עשיתי את זה עם חיוך. וואו. כן, זה הביקורת. סמיילי וסיבה. כן. אומייגאד. וואו. הייתי צריך להתגלגל לאוטו, אבל עשיתי את זה עם חיוך. כן, כן. תדמיינו מה את זה? אני למה דמיינתי את זה? אייל, אל תיתן לי עצות לאף אחד בחיים שלך. אוי ואי ואי. אוקיי, יש לי ביקורת קצת ארוכה יותר ממה שלרוב אני עושה. של סמיון. סמיון. יאללה. סמיון, זה מנוקד. אני חושב שלמזון כזה אין זכות קיום. לא הגזים. פעם קיבלתי הרעלה שם. וואו. היום הזמנתי בטעות בוולט לאחר המון שנים, באמת. פשוט אוכל לא טעים. מרגישים שעשוי לא מחומרים איכותיים וטריים. אכלתי אחת מ3 המנות. מקווה שלא אקבל עוד הרעלה כמו פעם קודמת. איך הזמנת משהו בטעות? למה קיבלת הרעלה מסושי? כן. למה... לא, דג יכול להיות נכון, מקולקל. סלמונלה. למה ונראה לי אתה לעזאזל? יכול לבטל הזמנה, אני לא... למה לעזאזל? שלמישהו יהיה אכפת שהוא קיים, שאוכל קיים. כן. אתה לא צריך להגיד שלאוכל אין זכות קיום. כאילו, יש אוכל שהוא יכול להיות שהוא הוכח שהוא רעיל או מזיק, לא. אבל זה לא סושי. גם זה חברה גדולה, לא יש שם כן. אוכל רעיל. כן. טוב. נכון. סמיואל כנראה לוקח, אני לא אגיד, תבינו לפי השם. סמיון. סמיון. אייל, לא להעליב. סוכריות. שנייה, הגענו לעובדות של סוף הפרק. לא, נראה לי. לא, עוד לא, וואו. יש עוד... תראו לי, יש לי ביקורת בגודל של המון. מגילת אסתר. יאללה, סע. אוקיי. שירות מתחת לכל ביקורת שלו סימני קריאה. היום ה-7/1/2025, מהרגע שהגענו, המארחת לא התייחסה לקיומנו. היום בערב, המסעדה לא הייתה מחאה בכלל. זלזול מוחלט במי שעומד מולה. הלכה והסתובבה במסעדה למלצר עוד שמישהו פנה אלינו. המלצר אמר דקה
ובדרך חזרה במקום לבוא אלינו, המשיך הלאה ושכח מאיתנו. הזמין מנה. המלצר הגיע ואמר כי זה לא קיים, אז החלפנו מנה ובסוף הביאו לנו את המנה הראשונה בקבלת הקבלה. הוא חייב אותנו על המנה השנייה שלא קיבלנו, למרות שאמר שביטל אותה. בסיום התשלום, המארחת האפילתית חסרת כל נימוס, אפילו לא אמרה כלום, רק בהתה ואז קבלה, סימן שאלה, מה? קבלה, סימן שאלה? קודם כל... מארחת היא הפנים של המקום, והשירות באמת היה מתחת לכל ביקורת 4 סימני קריאה. כמה שגיאות כתיב היה למי שכתב את זה? יותר מדי. ודבר שני, שוב אין לו חיים. אגב, רגע, בוא נראה אם זה אותו בן אדם שהיה לנו. מעניין דווקא. אם כן, זה מטורף. לא, זה מסעיף נתניה. לא, אבל יכול להיות שהוא ביקר בשניים. לא, זה לא אותו אדם. לא. שלי זה שלי. אצלי זה... לא, אבל הוא גם ציין תאריך. באמת? 7/1. כן, אדם משוגע. כן. או שאנחנו נאלצים לסיים. אנחנו נאלצים לסיים? אוקיי. אז מי רוצה להגיד את העובדה שלו? אני רוצה. טוב, נוותר ליובל. יש! אוקיי. נכון לעכשיו יש לי 2 סטים של דוקרני יונים בחדר. איך הגעת למצב הזה? אני לא יודע. גם אני לא. too much יונים על הגג. עכשיו אני. אני היום קמתי ב3 בבוקר, למדתי למתמטיקה והלכתי להכין את הפודקאסט הזה. 3 בבוקר. לא 3 בצהריים, אני מצטער. יותר הגיוני. 3 בצהריים רק קמתי. טיפה דאגתי. אוקיי, איזה עובדה אני אגיד? מצאתי. הרגל שלי כרגע רועדת. כל הפודקאסט. אני מחזיק אותו בשביל שהוא לא ירד. אבל אז זאת לא תהיה עובדה. אני יודע. ויש לי קאי חולצה שמשקפת משהו לא הגיוני כרגע. כן, זה סקייט. החולצה של קאי משקפת משהו לא הגיוני. אין סקייטבורד בגודל הזה. זה סקייטבורד בגודל של העולם ששובר את העולם. לא, העולם שובר את הסקייטבורד. לא, כן. לא, הסקייטבורד עובר דרך העולם. אבא שלך עובר דרך העולם. כן, זה נראה לי נימה טובה לסיים את הפרק. כן, נתראה בפעם הבאה.